אני יכול לקרוא את הרגע, אני כן... אותו דבר. לא, זה כמה מגרשים? יש 231. זה המחירים הממודדים. כלומר, מתי זה היה כבר נכון להיום. אתה יכול להביא לנו את זה? כן. זה מתי נכון. זה סדש. הוא תמיד אומר לכם, אחר כך בסוף הדין הספקות, חבל על הזמן. אבל זמן זה בן... יש לנו שכם שם? משתם חמש אחד? זה לא זמן זמן? גם זה מה אגיד לא, זה זה מגרסה, זה הגלה אני יכול לראות את זה אני יכול לראות את זה יש לי שם יש לי שם יש לי שם יש לי שם זה המגרשים, 2-3-1, 2-4-1, 2-4-1 זהו חבר'ה, אחר כך מי שלא קיבל את החליפה אחר כך בואו נמשיך אתם יודעים? נכנסים? רושמים הכי מושם בעברית רגיל, באינטרנט, זה האתר שלנו. לא צריך לחכות עד שזה יהיה עליי. הולכים לשלושת הקווים, אתם יודעים? פרויקטים, לוקחים על פרויקט שעובדים עם העכבר, עד שמגיעים למגרשים של שכונת נתב"ג. זה שלושת המגרשים, נפתח את המגרש, אחר כך זה לגבי כל המגרשים אותו דבר. יש לכם מפרק. מה זה הבנה? תודה. תודה. איך אני באת את המדרש שלי? מגיעה לתחום, את כבר איתן עם שלושת המדרש. משלושת? כן, אבל שלא 45 דקות לתחום דירה. אני עובר בבית, 45 דקות אצלי לשאול שאלות. אתה בא אליי אחרי שיש לך 2-3 אופציות בערך. אוקיי, לפני הבחירה, הוא בא מתייס. לא, אתה בא עם אופציות, כן, בטח, אני כל יום בשעה 8 בערב, אני תכף, בואי ניכנס לתא, בואי, אני אראה לכם פרויקט אחר. לא, שנייה, תקשיבו, אתם רואים נגיד זה חריש. אני כל יום מעדכן בחירות שנעשו, נכנסים לאתר ובין לזה. הנה, אתם רואים? מה מכור, מה פנוי, זה הדירות, זה האופציות שנשארו. ירוק, רואים ירוק הולכים לצבעים, ירוק זה 5 חדרים. מספר דירה, הולכים לגימי לארבע, רואים את הפרטים על הדירה, פותחים את התוכנית, רואים הכול. בסדר? בואו נחזור לאתר. לא, זה הכנס הראשוני, עוד לא נעשתה הגרלה. לבחירת, עוד לא נעשתה בחירת דירה. יום שלישי הבא, מתחילים בבחירות דירה, שלישי ורביעי הבא. קבוע הזמן ללמד, כל אחד לפי סדר הזכייה שלו. באיזה שעה? נדוע? יום שלישי נדמה לי זה מתחיל מ-4, יום רביעי זה מתחיל מ-10. כל אחד יוזמן לשעה שלו. זאת אומרת, אם אתה מוזמן לשעה 5, מ-5 עד 5:45 נספרים לך עוד 5 דקות. זאת אומרת, אתה תבוא ברבע ל-6, אני יצא ברבע ל-6, אתה תגיע לזמן, כי הבא בתור כבר הגיע התור שלו. עכשיו, בואו אני אסביר לכם, יש לכם פה הכל באתר, יש לכם את המפרט הטכני של הדירה, כל מה שמקבלים בדירה, הכל, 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 כולל הכל, מגודל כרונס ועד אריך קרמי, הכל רשום פה. אני רוצה לחדד משהו, אין שינויים בדירה, אין תוספות בדירה, יש מפרט ענק של כל מיני פריטים בדירה שאפשר לבחור. בסטנדרט, בביצור, רזים, קיורים, יש מבחר, הזמין אתכם לקרוא. אין שינויים, יש זיכויים. אם מישהו לא רוצה מטבח, יכול להזדכות, יכול להכניס את המטבח שלו אחרי שהוא קיבל את הבית. לא רוצה ברז, יכול להזדכות, יכול להתקין את הברז שלו אחרי שהוא נכנס לבית. רוצה להזיז נקודת חשמל, אי אפשר. רוצה לבטל נקודת חשמל, אפשר, יקבל זיכוי בכסף. אין תוספות.
מרגלים הכנה? יש הכנות, זה במקרה. אפשר כאילו להזמין הכנות נוספות. לא, אין תוספות. יש הכנות למזגנים? יש הכנה, לא. יש הכנה למיני מרכזי, ונדמה לי בדירות חמישה חדרים, עוד הכנה לחדר הורים. לא יודע, תסתכל בגלל. אפשר להוסיף לכל הכנות? אין תוספות, אסור לגבות כסף מעבר למחיר הדירה. אין תוספות, יש זיכוי. לא משתכן. כן. אני לא יכול לגבות ממך כסף בחינם, אני לא עושה, אין תוספות. אחר כך זה לחייב את הדירה. אין תוספות, זה גם שיקול שתיקח בחשבון. אחרי זה זה מאוד מחייב. גם תוך כדי, תקשיב טוב, לא יתנו לך להוציא מזגן בכל חדר. רק אחרי שאתה קיבלת דירה. גם אחרי, אתה צריך את הסכמת הדיירים להוציא מזגן באמצע החדר, וגם העירייה תפרק לך את זה. אז אין תוספות, הכנה למיני מרכזי מקסימום תשים עם בקר. אין תוספות. דיברתי. גם המצב בחדר הגניסה אי אפשר? אתה מסתים את זה, אתה מסתם אחד שעובד על הכל. כן, בסדר, אתה מה שאמרת. אל תגיד את זה. איפה נמצא המפרט? גם בעצם? כן, אני פתחתי מהאתר, אני לא יודעת. תגיד, המדבר, איפה הולך המשרד? אנחנו מקבלים רק ארון תחתון. אם בדירה רגילה, קבלים 2.5 או 2.5 תחתון נגיד. בדירה כזאת מקבלים 5. תחתון, שזה יותר טוב מדירה רגילה, כי בדירה רגילה אתה מקבל רק 2.5 תחתון, 2.5, נכון? בוא אתה מקבל 5 תחתון, 5 שיש, הכל לפי 5 מטר, מה אתם יכולים לצאת? 5 מטר. נכון, דעתי. אני אומר לך, המפרט הוא הרבה יותר יוקרתי מדירה רגילה שאתה קנה את הקבלן, זה אני אומר לך. אלא אם כן קבלן יצא לי מבצע את זה. לא, זה בעיה הכי פה. יצא לי מבצע. בוא נמשיך. איזה חברה נדבך אתם עובדים? דרך אבל אני לא יודע להגיד עכשיו, התפרסם מכרז, החברה שתזכה, תדעו, נכנת כנראה. זאת אומרת, לא נבנה, תבואו לבחור רק צבע של הדלתות וכל מיני דברים כאלה. שינויים גם, כתוב במפרט, כמה מגירות מגיע לך, רשום הכל שם. הלאה, אמרנו מפרט. היתר בנייה, מופיע באתר. בפרויקט טרם יתקבל את הבנייה, אין את הבנייה, שיתקבל תדעו את זה בימים הקרובים, יודיעו לכם שיתקבל, הוא יהיה בעל התעשור. בסדר? אבל אתם מתחייבים? זה התוכניות. אז הם עושים למדע, לא? מה? זה קשור למדע, לא? מה קשור? אני אגיע לדוח התשלומים ואני אסביר. השאלה שלו הייתה, המדד הוא מתחיל מהיתר בנייה או שמחכמה כזה? המדד הוא מתחיל מיום שזכיתי בקרקע. הבנתי. המדד הוא מחמישי 17. רשום לך פה את מדד יום הזכייה, מדד נכון להיום. עכשיו, כל תשלום שאתה מסיים, אתה עוצר את המדד לגביו. כסף שלא שילמת, המדד רץ לגביו. מה? חוזר מאפס. יש לכם... ביום שלישי או רביעי שאתה מזמין אותם, אתה מוכן לחתום על דירות. לבחור דירה. סליחה, לבחור דירה. אנחנו צריכים דירה כפי שקיבלת עדיין יותר? אתה גם יכול לחתום חוזים כפי שקיבלתי. זה לא חשוב. עכשיו, בוא נסביר לך למה. זה החוזה, ככתבו כלשונו, זה לא יכול להיות לייצר עובדים שאתם רוצים שיבואו. אין שינוי בעצם, אין הסכם שאושר, לעבור את חברת הבקרה, אני מבין, זה החוזה, אין שינוי בהסכם. עכשיו, בעמוד 28 בהסכם, כל הזכויות והחובות רשומים בהסכם, אני בכוונה מפנה אתכם לעמוד 28. כן, תשאל, אני מקשיב. בחוזה בטח כתוב לכם, אם שונו משהו ביתר, אז מקובל לזה... אני מציג לך את התוכניות, לא יהיו שינוי. לא יהיו שינויים? ואם יהיו שינויים, אפשר לסרב? לסרב, כן, אין בעיה. בלי פיצוי. אין בעיה, אתה גם, אני לא מתכנס לדבר שלי. למה לפעמים היו תרגילים ששינו ממש ב... אין שינוי, אני גם מציג את התוכניות. אין שינוי, וגם עבר את חברת הבקרה, זה לא פרוצדורה, זה העירייה. לא פרוצדורה. אני חותם, אני לא חותם. לא יודע שאת יום שלישי כבר הייתה. אני חושב שהקיר לא זז בסלון בבית, אז למה? לא, לא שום דבר. הרי אתה משלם לפי גודל הדירה. זאת אומרת, אם יש שינוי בדירה, יש שינוי במחיר, זה שינוי מהותי. בואו, הנה, זה
התשלומים בעמוד 28. מדד ממתי אמרת? ממאי 2017? מדד יום הזכייה הוא מאי 2017. אני הגזרתי לכם מחירונים עם המדד האחרון. תקשיב, טוב, עכשיו תן לי עם כל השאלה שלו, אתה אמרת כמה. הנה, מועד המסירה? 28. עד השלושים לשביעי, 22, זה מועד האחרון למסירה. זה יכול להיות לפני, אחרי אני כבר מתחיל לקבוצות מסירות. 30 לשביעי, 2022. השתנה לי קבלן לבנות 3 שנים. לא, אבל אני, זה לא רק אני. זה חוסר אחר, כשיש חשמל, כשיש מים, כש... זה החוזה של משרד השיכון, אני אין התנאי. אני יכול לסיים. בפרט שהדירות מכורות, כי זה הגרלה, ו... אם לא אתה, אם אתה לי לזה חסק הכל, אז אם זה הבא בתור, על הבא בתור. עכשיו, במעמד חתימת ההסכם, זה 2,000 שקל שבחרתם, או חלק ממחיר הדירה, תזכירו לכם, אם לא באתם לחתום חוזה, לא חוזה מה 2,000 שקל. לא הזמינו לנו. ביום של הבחירה, כאן לא שומעים כבר, אמרנו, כי היה רע שלך, אולי שעתר, אולי... ביום של הבחירה, אחר איקס הוא דירה, ולא יודע אם אנחנו צ'ק. אם זה בחירה, אתה משלם 2,000 שקל. יש לך מיום הבחירה, אתה יכול לחתום באותו יום, עד 14 יום לחתום חוזה. אף אחד לא מלחיץ אותך. יש לך 14 יום לחתום חוזה. לא באת לחתום חוזה, ויתרת על הזכייה שלך, 2,000 שקל לא חוזרים לך. חתמת חוזה, 2,000 שקל הם חלק ממחיר הזה. אבל אפשר לחתום ליותר, נגיד 14 יום עבור. משהו, תן להסביר. עכשיו. לוח התשלומים בגדול זה 10% בחתימת ההסכם, השלמה ל-20% תוך 45 יום. בגלל שאין היתר, אתם רשאים, אתם יכולים לשלם יותר, אבל אתם רשאים לשלם רק 7%. וברגע שמתקבל היתר, אתם נצמדים ללוח התשלומים. אבל, בגדול, זו זכותכם, אבל השכומים הם צמודי מדד. אתם לא בסיכון אם אתם שמים כספים מסכים לעבור כספים, כי אתם שמים לכם שבוע לדיבוי, ואתם קבלים ערבויות לכל הכספים, ואתם שמים רק באמצעות שוברים. זאת אומרת, לא באמצעות שובר, לא ניקחים כי מבורה. הריבויות לא עולות להם כסף? למשתכן, לא, חוץ משכר טרחת עורך דין, ומכתב החרגה אחד של 100 שקל או 100, לא יודע, מה תגיד. זה התשלומים היחידים, גם רשום בטאבו, בכלל על הקבלן הכל, במסגרת בכלל משתכן יש לכם רק שכר טרחת עורך דין, ומכתב החרגה אחד, נכון? זה גם נתון בעצם. זה סברים שלכם, לא ביטב. זה סברים של אכיפה. לא, גם הרישום בטאבו. אה, כפי כן, יש אגרת רישום בטאבו. זה כלל כבר שכר טרחה. אני לא מסכמת. הבנת לא? זאת אומרת, אם את עומדת בתנאי ההחזר במסגרת של הבנק, אז כן, אני התפקיד שלי לתת לך הבית במחיר הזה, סמוד למטרה, התפקיד שלך להביא את הכסף. אם את קבלת 90% או 30%... אם אני קבלת 90%, אבל הבנק נותן לך את התשלום? לא, הבנק נותן לך להעביר לי. הבנתי, אז כאילו, כביכול כי אנשים פה בשלוש שנים האלה הולכים, תביאו את השכירות כאילו. גם כאן אם את הולכת לקבל מהכוונה דירה חדשה. וגם הקבלן זה הסכם צמוד למדד. פה פשוט יש לך מחיר הרבה יותר זמן, זאת אומרת, חלק מהדירות הן לא למשתכן. כמה זה 20% מהתמורה? לא, השלמה ל-20. עוד 10%? לא, 13 אם זה 7. ואחר כך כל חצי שנה פעימה של 14. אבל התשלומים הם צמוד למדד. את יכולה להגזים את השלומים ולעצור מדד, את אומרת, תשמע, אני לא רוצה לחיות בים ההוצאות שיש לי, אני רוצה לשלם בכיוון שאני יכולה לעשות אותו. זה הקצב המקסימלי שאני יכול לעשות. וחייב לעמוד בקצב הזה.
במינימום, את יכולה להקדים, את לא יכולה לאחר, כי את נכנסת לחריגה. להקדים, בערך כמה אחוז דיור משתגן בשוק חופשי? 40-60 בפרויקטים. 40-60? 40 דיור משתגן. 40-60. יש שאלות לגבי החוזה שבכל שאני עובר לשלב הבא? יש לכם פה את תוכנית הטבע של המקום? צבע במפה אומר משהו, אתם יכולים לראות פה, ואז אתם יודעים. אני בגדול מדבר רק על המגרשים שלי, אבל אם אתם רוצים לדעת מה קורה באזור וזה, אז כל צבע, רואים את זה, יש פה צבעים, יש פה את דבר לצבעים. כל קו פה במפה מגדיר פה משהו. איפה אנחנו נמצאים? באתר שלכם? זה טבע שהורדתי מהחוברת, זה גם אפשר לרשום את מספר הטבע את כל מראה הבניינים,
יודע, בגלל שמתיים 51, 241, 231. רק לפי המתה אני, שאתם אומר, אני לא פתחתי את המתה. זה היה משחק מראה הבניינים, איך הם נראים. ולבי תוכנית... היה לבינה שלוש קומות עברת? קרקע, 1, 2, 3. 3, יפה. ויש לכם את כל התוכניות, כל הזוויות. ההדמיות, בכל המגרשים, שמתי את ההדמיות של כל המגרשים, שתדעו איך להסתכל. אבל איפה ההדמיה נראית על איזה בניין מדובר? נכנסת למגרש שאת רוצה. ואת רואה לפי העמדה, איפה עומד העמדה. נגיד, את רואה את העמדה הזו, נכון עכשיו? את לא יודעת מה מגרש, 230, 240, 250, נכון? אז את פותחת פעם אחת.